ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לבית גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811 Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור, אחת. ובמסגרת פינתנו מה הם היו עושים, אז אתמול נסראללה בעצם לקח אחריות על הפיגוע, הסביר כל מיני הסברים, כמה ההרתעה שלנו קורסת, כמה ישראל הפכה להיות בדיחה. ואני שואל, מה הם היו עושים אם נסראללה היה שולח מחבל מתאבד לתוך ישראל, מפוצץ מטען על כביש מגידו, אגב זה היה כלי מגור, אם זה היה נופל על אוטובוס עם חיילים, היינו עד עכשיו בלוויות, והם פשוט הכילו את זה. בהתחלה הם הטילו צנזורה שלא נדע, ואחר כך הם התחילו להגיד, כן, אבל זה לא הוא, ואנחנו בודקים. הממשלה, אתם זוכרים מה נתניהו אמר על ההרתעה מול איראן, מול נסראללה, איזה ממשלה אתם יכולים, הולכים להקים פה, בנט ולפיד, תראו מה הוא עושה. עדיף כבר היה למנות את עופר כסיף לראש ממשלה, אני נשבע לכם שאני רציני. הוא היה מגיב איפשהו, אם בעזה, נותנים להם כסף, מגדילים להם כסף, מגיעים להסדר עם האסירים הביטחוניים. איזה קשקשת אלוהים. מה שהם עשו פה, הם הטריפו את כל המדינה, עם המגפונים, מה אני חטפתי פה כל בוקר? תורך. טוב, א', כמובן שזה פייק, ונסראללה לא לקח אחריות על האירוע. כן? ברור. אתה יודע מה, תצטט לי בבקשה את נטילת האחריות שלו. אני לא רוצה להפריע לך, אני אמרתי את מה שאמרתי. אמרת שהוא לקח אחריות, בבקשה תצטט את זה. ואני מחכה. אתה רוצה להעביר זמן? לא, לא, תצטט. אמרת שהוא לקח אחריות. די עם הפייק שלך, אתה כל הזמן מדבר פייק. תביא את הציטוט שהוא לוקח אחריות. נסראללה, אחד, לקח אחריות. שתיים, זה פיגוע של נסראללה, כל מערכת הביטחון יודעת את זה מזמן. תביא את הציטוט. אני אעשה מה שאני רוצה, לא מה שאתה רוצה. הבנתי. בקיצור, חרטה. אני אומר את המסר שלך, הכל חרטה, ברור. כן, אתה מחרטט. כן. אתה פשוט מחרטט. נכון. לא לקח אחריות. למה להגיד שקרים? אתה כל הזמן מדבר על אחרים שמדברים שקרים. כי אני שקרן. אתה כל הזמן משקר. נכון. הוא לא לקח אחריות על האירוע. סתם להמציא שטויות, לקשקש כל הזמן דברים, ואם זה היה בתקופה שלנו, ואם הוא היה פוגע באוטובוס, ואם מה הייתם עושים, ואם, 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 אתם לא בשלטון, כי זרקו אתכם. שתיים. וואה, טוב, אני לא אדבר על זה. לא, לא אדבר על זה? לא, ראיתי רייטינג עכשיו, אז... אתה גידלת מפלצת, אני מתחיל לחפש את הפטריוטים בכל מקום. מישהו כותב לי, אני, האמת לא ראיתי, אבל מישהו מהמאזינים שולח לי, בוקר קשה, תהיה איתו עדין. לא, ש3 זה יפה, מה אתה רוצה? 5-3. מה פתאום 5-3? 5-3? ככה כתוב, אולי אני טועה. 6-3. מעניין שכשאתה חושב שזה... אצל רן בוקר כתוב 5-3. טעות. נשבע לך בהכרה. טעות? מעניין שכשאתה... טעות סטטיסטית. פתאום אתה מסתכל, פתאום אתה יודע מה הרייטינג של הפטריוטים. זה טעות, זה 6-3, לא 5-3. נשמה, אני הסברתי את זה בכוחות עצמי, למה... כי מה, לא הבנת, אתה גרמת לי. מעניין, כן. אני הודיתי בזה, בלי חקירה, לא היית צריך לחקור אותי. הודעתי אתמול או שלשום, שאני מוצא את עצמי מחפש כל בוקר את הרייטינג של הפטריוטים. מה יש לו רן בוקר 5-3, מה הוא גנוב? 6-3. בוא, נשלח לו הודעה. רן בוקר. רן בוקר. מתקשר. מתקשר. 6-3. תודה. בבקשה. בוקר טוב. בוקר טוב. 3. אז אני אשמיע גם משהו נחמד, ואחר כך משהו עוד יותר נחמד, שניהם קצרים. לראשון אני קורא די לדובאי, בבקשה. הייתי בדובאי, לא שאני אחזור לשם, לא אוהבת את המקום הזה, אבל זה פשוט אדיר לראות מה הם בנו 6 שנים. מדינה 6 שנים, ואנחנו לעזאזל לא מסוגלים לבנות כבישים רחבים. כרגיל, התקשורת מוציאה את הדברים מהקשרם. הייתי בדובאי, אני אוהבת את דובאי, והתרשמתי מאוד מאוד מתשתיות התחבורה המאוד מאוד מרשימות בדובאי. 6 שנים לקח להם לבנות מדינה מפותחת כזאת. ואני באה ונותנת את דובאי כדוגמה לחברות התשתיות במשרד התחבורה. עשיתי את זה גם בכנס האחרון, הבוקר. אמרתי שיש לנו מה ללמוד מדובאי, וכל השאר נאמר כמובן בקריצה, ואני כבר מחכה להזמנה. אני רוצה לפני שאנחנו נמשיך לעוד אינסרט,
תגיד, היא חושבת שכולנו מטומטמים? כאילו, מה, גם בזה את חושבת שאת יכולה להאשים את התקשורת? אמרתי בקריצה, מה, כאילו, האם את חושבת שכולנו מטומטמים? זו שאלה פשוטה, רק תגידי לי בבקשה, אם את חושבת שכולנו דבילים, או פסיכים, או, רגע, מה אסור להגיד? דבילים מותר להגיד? עכשיו תשמע איך, מה היא ארגנה לעצמה אחר כך, שזה כאילו באמת תחתית החד... השיא של התחתית של החבית... תגיד, מה רוצה לעצמה... מהחבית הזאת? כל פעם התחתית שלה, לא הבנתי מה הקשר לתחתית החבית. היא ארגנה לעצמה שיחה לכאורה. אני צנצנת חמוצים, אם היא דיברה פה עם השגריר של דובאי, בבקשה. מוחמד ידע. מוחמד, thank you. Thank you. Yes, yes. Yes, yes, yes. Sure. Thank you for the invitation. Sure. I will come to Dubai with you. Can you have it? And yes. Yes. And I'm waiting for you in Jerusalem, in my Jerusalem. Office. So thank you. Office. I will see you soon. סוגרת? בטעות עומד שם צלם, כן? טוב, זאת הייתה שיחה עם שגריר המוריות, מוחמד. מה שם המשפחה של מוחמד? שגריר יש לו שם משפחה. המוסלמים יש הרבה מוחמד. איך קוראים אפילו למוחמד? היא לא יודעת. ושוב, אני צנצנת אם היה מישהו בצד השני של הקו. טוב, תפסיקו, אפשר להפסיק את האינסרט הזה. ואחר כך התפרסם, הם בנו בשש שנים, היא אומרת את זה בכל הזדמנות, שהם בנו שם משהו בשש שנים. להלן העובדות מהיוזר בודקים. דובאי הוקמה בתחילת המאה ה-18, וכבר אז הייתה מרכז עסקי ומסחרי. בשנות ה-60 הוקם שם הנמל הגדול בעולם. אגב, פגשתי את הבעלים של הנמל הזה, שרצה גם לקנות נמל חיפה וזה לא הסתייע. בשנות ה-90 הפכה דובאי למרכז פיננסי בינלאומי. ב-2006 עברו בשדה התעופה של דובאי 28 מיליון אנשים. הם בנו את זה בשש שנים. תגידי, מה יהיה? כמה נזק? כמה רדידות? כמה... מה? התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לבית, גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811. Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.